אוקיי. שלום לכל החברים, וואו, וואו, וואו. אנחנו נראה פה עמלץ. עמלץ זולה לארוחת בוקר. איי, איי, איי. הדג חוצה את קו ה-15 סנטים. סך הכל בין שנה וחודשיים. בן למשפחת האצולה של הבלו סקורפיונים. להערכתי מצפה לו עתיד מזהיר. הוא נמצא עם נקבה מזרחית, כמו שאומרים. ואם הגנת את קראת הג'מבו של YNG, רק משהו עבר את YNG, הוא עבר אותה בגודל. והיא ענקית, היא לא... תראה מה זה. ועל זה נאמר בעברית שיחה, וואו וואו וואות, יאללה, יהיה בוקר טוב.